חודשים שיש הרבה מנהרות. קוראים פה שכל מי שחי פה באזור הוא בעצם יש לו איזושהי סריטה ואיזשהו נפגע חרדה ברמה כזאת או אחרת, כי אחרת ממש לא ברור למה אנחנו פה. למה הדבר הזה באמת מדיר שינה הלכה למעשה ומהווה בעיה נוספת לצד כל מה שאנחנו מתמודדים איתו? זה בעיה קשה, בעיה מאוד מאוד קשה. צריך לזכור שאנשים מאוד רוחים. אני גרה בדרום, אז אני קצת יותר מכירה את זה מקרוב. אנשים בדרום יש להם להרבה מהם אפליקציה של צבע אדום, שלא משנה איפה יש בארץ, זה מצלצל להם. הם ישנים בממ"דים, כל המשפחה ביחד, ילדים והורים, דבר שגם מפחית מאוד מאיכות השינה. דריכות מאוד גבוהה, חשיפה להמון חדשות בשעות הערב, ואנשים לא יודעים לעשות את הסוויץ' של קצת להוריד הילוך ואז ללכת לישון. גם הילדים וגם ההורים הולכים לישון בדריכות מאוד גבוהה, מה שגורם לשינה להיות מאוד שטחית. אנחנו ממש ישנים עם עין אחת פתוחה. ביום שני לפני 3 שבועות ארזנו מזוודה אחרי שנפל פצמר בשכונה שלנו, בית מאחוריי, ואני ושלושת ילדיי פשוט מסתובבים ברחבי הארץ כבר 3 שבועות. ועכשיו כשיש הפסקת אש, אתם חוזרים הביתה? הפסקת האש הזאת מבחינתי היא ביזיונית לחלוטין. אנחנו כל תושבי הדרום נתנו לצבא את השקט לפעול, נתנו לממשלה את האפשרות לקבל החלטות ולהביא את השקט בחזרה לדרום. ועכשיו, אם אתמול אלון בן דוד אומר בערב שהתגלו 30 מנהרות ו17 בעצם חוסלו, אז בחשבון פשוט, איך אנחנו אמורים לחזור הביתה? לאיזה מציאות אנחנו אמורים לחזור עכשיו? היה לנו מזל שעל הטילים הספקנו מבחינה טכנולוגית למצוא תשובה. אני מאמין, ואני יודע שהרבה אנשים שואלים מה יהיה בעתיד, גם למנהרות תימצא תשובה. גם טכנולוגית וגם אנושית. אבל הפעם הראשונה התקדימית הקשה, זה קשה מנשוא, והם עמדו בזה בגבורה עילאית. יימצא הפתרון, זה בלשון עתיד, ואנחנו נדרשים לחזור הביתה בעוד שבוע, שבועיים, לפני. ספטמבר. נכון, וחשוב לנו שהפתרון יהיה פתרון מיידי, שיאפשר לנו שוב לא תחושת ביטחון, אלא ביטחון אמיתי. אני מניחה, אני לא אשת ביטחון, לא חלק סקאלה שאני עוסקת בה, אבל אני מניחה שאפשר לייצר איזושהי חליפת מגן זמנית, טכנולוגית, שתאפשר לנו איזושהי חוויה של ביטחון אמיתי יותר ממה שיש היום.